תדעו לכם, אם מנכ״ל קוקה קולה היה רץ לבחירות, הוא היה בטוח זוכה. אתה יודע למה? כי יש לו הרבה קולות. ברוכים הבאים, חברים יקרים, מאזינים ומאזינות יקרות, לשיעור של מעגל השנה, פסח שני, אנחנו מתקרבים, בוא נבין באור החסידות, מה זה בעצם אומר פסח שני, נלמד פה ביחד עם הרב שרגא זלמנו ויוסף סגל, נלמד מאמר של הרבי מלובביץ' על פסח שני, מה הוא אומר, מה זה עושה, למה זה עושה, מה זה בא ללמד אותנו. לפני הכל תכנסו לנו לייק, ואם אהבתם, בבקשה לשתף. אז בוא נתחיל, מה רב שרגא, מה זה אומר לך פסח שני? רב שרגא, כמי שלא יודע, זה הרב הראשי לקווינס של חב"ד. תעשה יותר מזה. טוב. בעצם כשמדברים על חגים, על מגל השנה, אז היום, הימים האלה נזכרים ונעשים. זה היום, כשמציינים את היום, אז יהיה פסח שני, פסח ראשון, ל"ג בעומר, כל מה שמציינים זה מה שקורה ביום הזה. זה הציון של כל החגים. האורות חוזרים שוב פעם. לא, יורדים חדשים. יורדים אורות יותר גבוהים, אבל. בדיוק. זאת אומרת, מה שהיה בפסח שני שהם חגגו במדבר, את פסח שני. מה שחגגת שנה שעברה, מה שחגגנו שנה שעברה, נכון. יורד עכשיו אור יותר גדול. וואו. לא רק מה שהיה בפסח שני במדבר. וואו. אבל הכל השורש שלו זה מהמדבר, והתורה גם מתחדשת. נכון. אז כשאני קורא את הסיפור בתורה, זאת אומרת שזה חוזר עם העוצמה של התורה. עם העוצמה שמה שהתורה מלמדת אותי. לא רק מה שהיסטוריה שאני מציין איזה יום כשקרה למישהו משהו, יום הולדת שלך. נכון. בחסידות לומדים את התורה כמשל הקדמוני, זאת אומרת, ספר משלים שבאים ללמד אותנו משהו, וזה לא איזה, כמו שהרב אמר, זה לא סיפור בהיסטוריה היהודית, כמובן שהיה גם סיפור תואם בהיסטוריה, שאנחנו נקרא אותו בתורה, אבל זה בא, זה סוג של משל, מה שנקרא, הבעל שם אתה מגדיר את זה בתור המשל הקדמוני. אז גם כשאתה בא על פסח שני, זה אותו רעיון. הרעיון הוא בעצם מה זה מלמד אותי, מה זה מדבר אליי. אני יכול לספר לך את הסיפור מה שקרה שם. יכול לספר לי סיפור היסטורי. אז רגע, לפני, בוא נספר את הסיפור היסטורי. יוסף, מה הסיפור ההיסטורי? במילה אחת. במילה. מה שהיה שם, התורה מספרת, זה שהגיעו, התורה הלשון הזה, היו אנשים, כן, והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם. היו טמאים את... היום אין לנו כל כך... זה הסיפור התנכי. כן, אין לנו כל כך דיני תומה וטהרה, כולנו טמאים אמת, כאילו, תכף מיד השייך מגיע וכולנו נטהר, אבל אז היו טמאים, וכל עם ישראל היה טהור, ויכל להקריב את קורבן הפסח. וזה היה, חגגו במדבר, פעם ראשונה, וזה היה אחרי 40 שנה, כמדומני. לא, זה היה פעם הראשונה עוד. פעם הראשונה, כן. שהפסח הראשון, היחיד הראשון, שחגגו, ומסופר שהיו אנשים שהיו תמים. למה הם היו תמים? כולם ישראל נתאר, מה שלומה זה, לא יכלו ללכת לקבל את התארה. אז כמובן שהם היו, מה שנקרא, לא בחינם. היו, יש דעה שאומרת שהם היו כמה שיטות, אחת הדעות אומרות שהם היו נושאי הארון של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק הרי כידוע הוא ביקש, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. קחו את העצמות שלכם, שלי, איתכם במדבר. ולכן כל הזמן כתוב שהיו שני ארונות מהלכים. ארון הברית, ויחד איתו הארון של ה... של יוסף. ומה שתמיד אמרו, כי הם, זה מה שכתוב בזה, מה שנקרא, לארון הברית, היד לוחות הברית, התורה והמצווה, אז כתוב שתחוו כל הזמן את עצמות יוסף איתם, את לקבור אותם בארץ ישראל, במערת המשכם, כן. אז הם היו תמיים, ומגיעים משה רבינו, ואומרים לו, אנחנו... הלשון שהם אמרו לו, למה ניגרע? אז מי שתאמן לא יכול, אני להקריב קורבן. בדיוק, שכחתי להקדים, התורה מצווה שאדם שתאמן לא יכול להקריב. מי שתאמן לא יכול להקריב את הקורבן. קורבן זה להתקרב להשם, זה הבסיס, להיות טהור. קורבן, השורש שלו זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, קרב. להתקרב, בשביל אנחנו מקרבים קורבן, שאנחנו רוצים להתקרב. השם יתברך. אז הם לא יכלו להקריב קורבן, יש שם תנאים מתים, וגם היו אנשים שהיו מתחת לגיל 18. נכון? כן, זה פחות הייתה הבעיה שם. זה עכשיו.
עכשיו הבא, עכשיו השאלה אם קורה, כי בתוצאה של הדבר, כשהם באו למשה רבינו, אמרו לו, למה אני כרגע, למה אנחנו לא נוכל להקריב את הקורבן? כי אתה לא יכול, כי אתה תממה. למה לא שאלו על קורבן אחר, דווקא על הקורבן הזה? למה? כי זה היה מיוחד. הם ידעו, כשהם יצאו מצרים, עשו פסח במצרים, והקדוש ברוך הוא במצרים אמר להם, שהפסח הבא יהיה בארץ ישראל. פה בא להם בהפתעה, בשנה הראשונה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, ניתן ג'סטה. גם עכשיו ניתן לכם להקריב קורבן פסח. זה לא סתם להקריב. זה לא שאני לוקח איזה כבש ואני מלא אותו לקדוש ברוך. צריך לתאר, אם אני רוצה, אין לנו הרבה זמן, אבל אם אתה רוצה לתאר את הרעיון, מי שמקריב את הקורבן בבית המקדש ובמשכן היו כהנים. עם ישראל היו 600 אלף איש. ומקריבים קורבן, כל אחד חייב לאכול מהקורבן הזה. וכמה כהנים יש באותו זמן? 3. ביום אחד, בחצי יום, הם צריכים להקריב 3 אנשים, 3 כהנים, נגיד 100 אלף קורבנות. אתה יכול לתאר לעצמך מה שזה? כי כל קורבן זה משפחה בעצם. בדיוק, אבל כמה, אם יש 600 אלף גברים, בלי הילדים, בלי אנשים, כולם צריכים לאכול את הקורבן הזה. זה קורבן מיוחד, זה לא סתם איזה קורבן, זה אפילו לתאר את ההתרגשות של אותה תקופה, לך אחורה אפילו, זה משהו מיוחד, כי לא היה הרבה כהנים, אחרי, בתקופות מאוחרות יותר, היו הרבה כהנים, אבל בתקופה הזו, היה 3 כהנים, כי 2 נפטרו כבר. קראנו בפרשה, נדב ואביהו נפטרו, ונשארו 3 כהנים. והם צריכים לעשות את כל הקורבנות. זה לא הולך ברגל. וואו. אבל זה הסיפור שם, אנחנו לא רוצים לדבר על הסיפור שם, אנחנו רוצים לדבר על הסיפור היום. רגע, אז הם באו למשה רבינו ואמרו... התורה מספרת שהם באו למשה רבינו ואמרו, אנחנו, את הקורבן הזה אנחנו רוצים להקריב גם, אנחנו רוצים להשתתף. לא רוצים לוותר על החוויה הזו. ובעצם אם אתה יודע שאתה תמה, אסור לך, אז מה אתה נכנס לרב? כבוד הרב, אני רוצה. למדנו הרבה פעמים, הכתורה אומרת לך, אתה אסור לך, אז מה אתה בא לרב שאתה תתיר לי? מאיפה אני יכול להתיר לך? משה רבינו מקשיב להם, הוא הולך, אומר להם, תחכו, אני הולך לשאול את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, כן. אני אתן לכם, אני, לא רק שאני אתן לכם את הצ'אנס, אני אתן את זה את הצ'אנס, אבל בעוד חודש, זה נקרא פסח שני, בעוד חודש, בחודש אייר, בי"ד באייר, אתם תקריבו את הקורבן, ולא רק אתם, כי הייתם תמאים, אפילו אדם שלא היה תמא, רק הוא לא יכל להגיע לבית המקדש, לא שהוא לא רצה להגיע, הוא רצה, אבל נתקל בפנצ'ר או בטראפיק. הוא לא יכול להגיע לבית המקדש. אני נותן לו את הצ'אנס הנוסף. ובעצם יש פה כמה שאלות שצריך לחשוב עליהן. זה רשימה של... יש תרי"ג מצוות, ואחד מהתרי"ג מצוות זה פסח שני. אם הם לא היו באים, הם אומרים, אוקיי, אסור, גם... לא צריך. לא היה לנו קורבן פסח? לא היה לנו פסח שני יותר? איך זה? הפסח, הרצון שלהם עורר משהו חדש. זה המיוחד שהם עורר. הם הצליחו במאבק הזה להוריד משהו חדש לעולם. שאנחנו יכולים ליהנות ממנו. שגם אנחנו בתשפ"א יכולים עכשיו בפסח שני לנצל את הכוח שהקדוש ברוך הוא מאיר בעולם ביום הזה. וזה המיוחד של פסח שני שאנחנו צריכים לחפש בו. אבל לפני כן נלמד את ה... אז יש בזה הרבה מסקנות, קודם כל, שאנחנו יכולים לעורר רצון חדש לזה הקדוש ברוך הוא, ושהתפילות נהנות לנו בעזרת השם, ברוך השם, ואפילו עד כדי כך שזה נהיה מצווה, ותמיד, והמסר המרכזי של פסח שני שכולנו יודעים ולמדנו אותו הרבה פעמים, שתמיד אפשר לתקן, תמיד יש עוד הזדמנות שנייה. בדיוק, אין לך פרפן, אין לך עבר הזמנות בטל כמונו. אין עבוד. אין עבוד. אתה תמיד יכול, כל עוד, איך אומרים, יש ביטוי לא חסידי, אבל כל עוד שהנר דולק, אפשר לתקן. יש לך את האפשרות, תמיד, אתה לא יכול להגיד, עבר זמנו, בטל קורבנו. אתה תמיד יכול להגיע למצב שאתה רוצה להגיע אליו, אבל אתה צריך לרצות.
זה הנקודה, אתה צריך לרצות, זה הפסח שני. פסח שני מבקש, תרצה באמת את זה. אם תרצה, אם תצעק למה אני גרה, למה אנחנו חסר לנו, ואני רוצה את זה, תקבל את זה. רבי תמיד אומר, אם היינו רוצים באמת המשיח, הוא יהיה באמת מגיע. זה פסח שני מלמד אותנו בתקופה שלנו, שזה עקבת הדמשיכה, מה אנחנו צריכים לנצל את היום הזה? לבקש באמת את המשיח. באמת תרצה את זה. אנחנו רוצים פותר בעיות, אנחנו לא רוצים משיח. אבל האם אין רוצים... תוך שלא לשמוע. כן, אבל... אבל להתחיל, צריך לשאוף לשלמות. לא, לפעמים יש אפשרות לזה. אם אני לא חושב על זה ולא מתכוון לזה. היה לי סכמה וכמה סיפורים הרבי ככה, שהייתי צריך להתעסק עם כל מיני סיפורים שהייתי מנסה לשכנע אנשים, למשל, בנישואים עם גויות, ולא הצלחתי. אז בפעם השנה שהתקלתי בזה, כתבתי לרבי, ורבי ענה לי, יש כלל שאומר, דברים היוצאים מהלב, נכנסים אל הלב, ופועלים פעולתם. אז אם אתה דיברת, וזה לא הצליח, זה לא בעיה שלו. זה הבא שלך, לא התכוונת. אז מה צריך לעשות? תלך אליו ותדבר איתו, ותדבר איתו, ותדבר איתו, ותדבר איתו. אולי יהיה לי מילה אחת שכן התכוונת, וזה יעבוד. אולי. אל תתייאש. תמשיך לדבר, תמשיך. אז גם במשיח, נכון, אנחנו לא מתכוונים, ואנחנו באמת לא, אבל אם נמשיך לדבר על זה, ונדבר על זה, ונדבר על זה, ונדרוש את זה, אולי רגע יצא איזה רגע אחד שבאמת יתכוון לזה. וזה מה שיעשה את זה. בא לי, תייאש לה, לא נפסיק להתפלל. באמת כזה פתגם שאומר, על התהילים, אומרת, זה בעלה, להאמנתי כי אדבר. זה אומר, למה האמנתי? כי אדבר. זה פרוש שפשוט האמנתי, ולכן אני אדבר. דבר בזה. פרוש אומר, בגלל ש... למה האמנתי? כי אני מדבר, אני כל לא מדבר, בסוף אני אתחיל גם... יש לי כזה גם יחדור בפנימיות, בסוף אני גם ארצה את זה באמת. אז פסח שני רגע בקצרה, אין על זה הרבה הנחות, אם אנחנו כבר פה, והסברנו מה זה פסח שני, אז אין בזה הרבה מה... כאילו זה חג שכולם צריכים לחגוג, גם מי שחגג פסח ראשון, ובסך אנחנו אוכלים מצות, ומה עוד אנחנו עושים? רגע, זה זכר, זה לא חייבים לאכול מצות. יש כאלה שנוהגים לאכול מצות, ולא אוכלים, לא שותים 4 כוסות יין, אבל... כי ההבדל בין פסח ראשון לפסח שני... זה בעצם הנקודה של המאמר גם. ההבדל בין פסח ראשון לפסח שני, זה לא סתם הקדוש ברוך הוא נתן להם דחייה של חודש. זה לא היה סתם. פשוט נתן להם אקסטנשן של חודש. אתה מת, תעבור את הטהרה. שבוע. שבוע וזהו, ואחרי שתעשה את הקורבן פסח, באחרון של פסח. ביום העברית של משה, של יצחק אבינו, מה, תעשה את זה אז, למה אתה צריך לדחות את זה חודש? הרעיון של לדחות את זה חודש, כי כל חודש, כל ימה וימה עבד עביד אתה, כל יום יש לו את המיוחד שלו. חודש אייר מסמל מיוחד, שונה מחודש ניסן. חודש ניסן זה עבודה של צדיקים. ככה רבי מסביר בהרבה מאוד שיחות. חודש ניסן זה חודש של צדיקים. אתה עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, ויש לך סדר מסודר, ויש לך 7 ימים שאתה לא אוכל חמץ, ואתה מנקה את הבית ושוטף אותו. פה אומר לך, אתה בעל תשובה, לא עשית את מה שצריך. לא הקרבת את הקורבן בזמן. לא עשית את מה שצריך. כאילו אתה מרגיש שפספסת. לא, אם אתה רוצה את זה, אתה חוזר להיות בדרגה של בעל תשובה. בבעל תשובה, הדרגות הם לא הולכים בדרגות. לא הולך. אני עכשיו אתחיל ללמוד א' ב', ואחרי זה אני אלמד חומש, ואחרי זה אני אלמד זה. אתה מתחיל איפה שאתה נמצא. אתה עושה את זה, אתה יכול לאכול חמץ ומצה ביחד. אתה מצא שאתה אוכל, היום כשאנחנו יכולים לתת זה רק זכר, אז היו אוכלים את הקורבן על מצות ומרורים, כן, היו אוכלים על מצה, היית צריך גם לאכול את המצה. אבל היה לך מותר, לא היית צריך לשטוף את הבית מחדש ולנקות אותו. את כל זה לא היית צריך, כי זה עבודה של בעל תשובה. זה ההבדל בין עבודה של צדיק לעבודה של בעל תשובה. וידוע שמשה רבינו, כשהקדוש ברוך הוא התגלה עליו פעם ראשונה, שמופיע בתורה, זה בסנה. נכון. ואז בנשר הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, כשמתגלה אליו, זה אומר, אסור ענה ואראה את המראה אשר אני, את המראה הגדול הזה.
רש"י מסביר מה זה אסור ענה וירא. אסור מכאן לראות, להתקרב לשם. אומר הבעל שם טוב, משה רבינו אמר, למה הקדוש ברוך הוא מתגלה אליי בסנה? סנה זה עץ של קוצים, אין לו שום פירות. אתה רוצה להתגלות אליי בעץ? תפוז. לא, צדיק כתמר יפרח. או. בתמר, במשהו כזה. ענבים, משהו. משהו, אבל בסברס, בעץ של קוצים כאלה, מה? אבל הקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו, שהאדם הוא עץ השדה. העץ שבאמת עובד אותי, שבאמת חושב עליי, שבאמת... זה הבעל תשובה. בעל תשובה, כשעושה מצווה, אומר, עשיתי את זה 100%. התפללתי 100%. בנם צדיק, אחד רגיל, מתפלל ככה, הוא יכול לעשות וי, things to do today, יש לו רשימה מה לעשות, זה עשיתי וי, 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 הוא בסדר. בעל תשובה, גם אחרי שהוא התפלל, גם אחרי שהוא עשה, הוא עדיין, אולי לא עשיתי בסדר. אולי הרגשה הזו, שאני יכול להיות יותר טוב, ואני צריך לנצל את היותר טוב הזה, את זה אני צריך לעורר אצל עצמי. זה המיוחד של העניין. זה מה שהקדוש ברוך הראה למשה רבינו אז, וזה מה שהקדוש ברוך הוא מדריך אותנו בפסח שני. תדע לך שאם אתה רוצה להגיע לדרגה של בעל תשובה, שזו דרגה גבוהה מאוד, רבי באחד השיחות על פסח שני מסביר, מביא מדרש. המדרש אומר ששאלו את התורה, חוטא מרנושו, איך חוטא יכול לתקן את החטא שלו? הקדוש ברוך הוא, והתורה אומרת, אין מה לעשות, חסך חץ חטא. שאלו לנבואה, דרגה אלוקית, אין מה לעשות. בסוף זה שאלו את הקדוש ברוך הוא, בעצמו. הוא אומר, יעשה תשובה, וזדונותיו יהפכו לזכויות. זה הדרגה שאנחנו יכולים להגיע, זה המיוחד של... של פסח שני, אבל את המאמר צריך ללמוד. אז יאללה, בוא נתחיל ללמוד את המאמר. זה ההקדמה העמוקה והכיפית הזאת. וככה למדנו קצת מה זה יותר, מה זה פסח שני, ומוכנים למאמר. בכבוד, יוסף. אנחנו מאמר, מאמר כל מאמר מתחיל עם פסוק, אז אנחנו בעצם לא נלמד היום ליתר דיוק, לא נלמד את המאמר, נלמד חלק ממאמר, נקודה, שדווקא מיוחד, שהרבי שליטה, נלך המשיח, הוציא את זה מוגה בספר ליקוטי שיחות. זאת אומרת, זה להיות, יש מאמרים, מאמר בדרך כלל לא עמוק, עם הרבה נקודות וארוך, עשינו פה פעם אחת מאמר. נכון, נכון. עכשיו ספירת העומר, אבל המאמר דורש הרבה יותר זמן והרבה יותר ריכוז, מה שנקרא. המיוחד פה שהרבי הכין במיוחד אלינו קטע ממאמר, שכל אחד יוכל לתפוס מה שנקרא, גם יש לנו זמן אחד לפתוח את כל המאמר, לתפוס נקודה מהמאמר ולצאת עם העניין של פסח שני. אז המאמר על הפסוק, קדושים תהיו, חשוב גם לפרשת השבוע בדרך כלל באזור של פסח שני, גם עכשיו זה הפרשה קדושים, כן, חיים הקדושים, וזה משנת תשכ"א, שזה יוצא 1951, דומני, או 61, אני חושב. 61. 61, כן. אז מתחיל הרבי ואומר, כן, מה שהזכרנו בו, מה בין פסח הראשון לשני? הראשון אסור בבעל יראה, הוא בא להימצא. והשני, חמץ, הוא מצא עמו בבית, כזה הביטוי בגמרא, מסכת פסחים, הגמרא אומרת, מה ההבדל? אין באמת, כמו שאמרת, הרבה הרבה הבדלים, יש את כל הקורבן פסח, או כל ההלכות, כיום אין לנו אפילו את זה, אז מה ההבדל שנשאר לנו? פסח, אוכלים, רק מצא, מה שנקרא, כולו מצא, כמו שאמרים במה נשתנה, אין חמץ או מצא או הוא מצא, ובלילה הזה יש רק מצא, בשונה מזה פסח שני, יש עניין, זה בעצם הדבר שכתוב גם מהיום, יש עניין לאכול מצה זכר לזה, גם אז אכלו מצה מקורבן פסח, אבל זה היה יחד עם החמץ, לא ניקו את הבית מה שנקרא, ואדרבה אפשר לאכול גם לחם ביחד. ולא עושים גם ליל הסדר, ולא ארבע כוסות. כן, אז, אבל כל ההבדלים האלו, כן, אז כאן יש שאלה עיקרית, מה קורה? אם הקורבן פסח שייך רק עם מצה, מה פתאום אפשר לאכול עם חמץ? אז שייך לזה. שנקרא, הרבי לא אומר כאן, המקום אחרים הרבי אומר, מעלים בקודש ואין מורידים, אז פתאום אתה אוכל את זה עם חמץ. אז מה, איך שייך פתאום? אז הרבי אומר, בשביל להבין את זה, ויובן בהקדם, בהקדים ההפרש, בין יציאת מצרים, נקודה תיכונית, של כל ימי חודש ניסן, לספירת העומר, השייכת בייחוד, לחודש אייר. באופן כללי, מה הנקודה שמאפיינת את חודש ניסן? יציאת מצרים, פסח. מה מאפיין את חודש אייר? איזה מצווה יש בערך? כל יום בחודש. זה המיוחד בחודש אייר דווקא. ספירת העומר. בדיוק.
היא מתחילה, הרי ספירת העומר מתחילה כבר בניסן, וממשיכה לתוך סיוון. אבל היא גם מתחילה רק באמצע. בדיוק, אבל היום, החודש היחיד שכל יום שבו מקיימים את המצווה של ספירת העומר, מאפיין אותו מה שנקרא זה, חודש אייר. שיציאת מצרים, מה ההבדל ביניהם? יציאת מצרים הייתה מצד להתארות הדלילה, מושכני. וספירת העומר התארות הדלתתה, אחריך נרוצה. הפסוק בעצם אומר, הלשון של הכתוב זה מושכן בשיר השירים. כמו שלמה המלך, מושכני אחריך נרוצה, ממשיך הביאני המלך חדריו. מה הרעיון? הוא נסבר במאמרי חסידות, שמושכני זה היה יציאת מצרים, זה היה מה שנקרא בצד הלמעלה, בישראל הממתת שערי תאומה, בשיא התאומה, צריך לברוח משם כמה שיותר מהר, קדוש ברוך הוא לא יקרב אותם רגע אחד, כי הם היו ב-49 שערי תאומה, ועוד רגע אחד, ומה שנקרא העסק אבוד, אז לכן, אז האופציה היחידה זה נגלה להם, מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כתוב לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף, לא שואלי, כלום. כי כתוב כל דרגה שהייתה מגיעה, מנסה, הייתה מתבטלת ברוב התאומה שהייתה. האופציה היחידה זה היה מושכני, שמגיע בלי קשר, הוא לא יכול לתבוע כלום, פשוט מושך אותם איך שהם, עובדי עבודה זרה במקום הנמוך ומושך אותם. הרבי גם נותן פה שתי מושגים מאוד חשובים, שתי מושגי יסוד בחסידות, שזה התארותא דלאלה, והתארותא דלתתא. זאת אומרת, יש שתי מצבים שאנחנו יכולים לעזור בתשובה בהם. מצב אחד שיהודי חוזר בתשובה מהתארות הדלאלה. מישהו מעורר אותו. משהו מלמעלה, התעוררות מלמעלה, משהו מעורר אותו לחזור בתשובה. פתאום קם אדם הבוקר וחליט. יש הרבה כאלו, כן, דיברתי עם הרבה בעלי תשובה, וזה בדרך כלל ככה זה מתחיל גם. זאת אומרת, זה תמיד, בדרך כלל זה מתחיל פתאום באיזו התעוררות כזאת שהנפש, החי היחיד, לא יודע, משהו מתעורר לו בנפש, בנימי הנשמה, והוא פתאום מחליט שהוא חוזר בתשובה. ויש מה שנקרא, זה התערות הדלאלה. זה מה שקרה בעצם במצרים, שבני ישראל, מהתערבות שמימית פתאום, ברגע אחד, בלי קשר לעבודה שלהם, יצאו ממצרים. זה מה שקורה בחודש ניסן. בלי קשר לשום דבר, פתאום הקדוש ברוך הוא בא, מתעורר מלמעלה, הם לא עשו שום דבר בשביל זה. הוא אמר להם, עכשיו תשחטו כבש, אבל שום דבר, הם פשוט, הוא לוקח ומלמעלה מושך אותם, זה מה שנקרא התערות הדלאלה, וביבום הם חוזרים בתשובה, הם רואים מכות מצרים וכן הלאה. ויש מה שנקרא התערות הדלתתא, דלתתא, שזה העבודה מלמטה למעלה. שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו, זה בדרך כלל בשלב השני, מתחיל כבר התערות הדלתתא, ואז יש אור... זה ספירת העומר, ספירת העומר זה תיקון המידות. בדיוק, בדיוק, זה דורש עבודה שלנו מלמטה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ואפרופו מלמטה לא עשינו משהו מאוד חשוב, שזה דקה משותפת, ובעזרת השם, שנעשה ונצליח פה ונשפיע לטובה, אמן ואמן. גדולה צדקה שמקרבת, אמן. מזרזת את הגאולה. אמן. יש לך עוד איזשהו ביור כזה למשל את דרות עד אל אלה ואת דרות עד אל תתה? כי זה... מה? זה משהו שחוזר עליו המון המון בחסידות. זה גם אתה תמיד הרב מסביר בתור אור... אור, אור ישר ואור חוזר, זה משהו אחר. קצת שונה. אבל בהתארות אל תתה, בהתארות עד אל אלה, לפעמים אתה מדליק את המכונית, אתה צריך שיהיה את בטריה. ואז כשאתה מדליק, מצית את המכונית, הצתה הראשונה היא באמת אחרי זה, תשאיר אותה כך, תצית אותה כל הזמן, היא רעש. נכון. זה, אתה צריך לעשות משהו, זה גורם שהמכונית תתחיל לעבוד, הקדוש ברוך הוא עושה, מכניס לך את ההתערות, אתה מעורר את ההתערות, מהרצון שלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך, בדרך שאתה רוצה ללכת, מוליכים אותך. זה כללים של התנהגות של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז אני חושב ממשיך גם את המשל הבא, שפיתחו לי פקודו של מחד ופתח להם פתחו של עולם. אני חושב שזה מה שקרה אולי פה ב... אבל אפילו מחד לא היה, לא היה כלום, זה היה... לא, אבל הם ביקשו בפסח שני, אותם תמאים... אבל אתה יודע מה זה פיתחו לי כפקודו של מחד? פתחו של עולם זה בעצם, העולם, לא הכוונה של אולם סתם, העולם של בית המקדש, שהדלתות שלו היו בערך 10 מטר, רוחב על 20 מטר, על, כן, 20 מטר גובה. דלתות ענקיות. אבל כזו דלת תכניס לגוף שלך, אתה לא יכול. נכון. תיקח מחט, תכניס, תיכנס. הקדוש ברוך אומר לך, אתה לא צריך להתחיל את כל העולם, תפתח, תיכנס לספרייה יהודית,
תראה, וואי, את כל זה אני צריך לדעת, את כל זה אני צריך ללמוד, את כל זה צריך לשמוע. וואי, וואי. ומירה מלחיץ. צייר, אז חודו של מחת, תתחיל בדבר קטן. או. תתחיל בדבר קטן, חודו של מחת, אבל המחת שאתה יודע, שמכניסים אישה, כשאתה בא לרופא לפעמים, אתה מוציא דם, אז מכניס לך מחת, ואחרי זה מכניסים לך, פעם אחת מוציאים דם, ועוד פעם מוציאים דם. אתה יכול למחת הזוג, ויכולה להמשיך לעבור. רב פעמית. רב פעמית, וגם האינפוזיות, נכון? חזק בוח. יאללה, נמשיך את זה. כן. אז בעצם אחרי המשכן, אני מגיע אחרי איך הנרוצה. אז כתוב, מה שנקרא, הבן אדם גם כן מתעורר ועובד את העבודה. נרוצה זה שניים, גם יצר טוב וגם יצר. כן, משכני זה הרי לשון יחיד. מה הסיבה? היצר הטוב. תעורר את היצר הטוב שיצליח לי לעשות עבודה שלו עם היצר. היצר רץ איתו ביחד, נרוצה. זה ההסבר. עכשיו מגיע הרבי ושואל, ואף שהגילוי הבא מלמעלה, הוא נעלה יותר מהגילוי שנמשך על ידי עבודת האדם. על פניו, הקדוש ברוך הוא בעצמו מתעורר, יש לך יותר נעלה מזה? מעורר אותך, זה אור אלוקי גבוה. אתה לא יכול להגיע אליו. נכון. זה בעין ארוך. אז כן, כי הנברא בעבודתו יכול להגיע רק עד שורשו. איפה אתה יכול להגיע? אני יכול להגיע עד השורש שלי. הקדוש ברוך הוא הרבה יותר, בפרט שהעבודה דספירת העומר היא קודם למתן תורה. כן, זאת אומרת שכל מה שבן אדם עובד זה להגיע, שנקרא, עד לדרגה מוגבלת, מסוימת, עד לפעול את מתן תורה, אבל פה מדובר על גילוי שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה, כמו שזה מה שקרה במתן תורה. אז לכאורה, אז מה אם כן, אומר רבי, כן, מה אם כן? אנחנו עכשיו בדיוק, מי שלא יודע, אנחנו באמצע פסח שני, זה בספירת העומר, וספירת העומר בעצם אומרת לנו, לך מחי לחי, לכן אנחנו סופרים, אנחנו מזכחים את עצמנו, את החסד שבחסד, אנחנו מזכחים את המידות שלנו, בדיוק. אנחנו מזכחים את המידות במהלך כל ספירת העומר, שזה בעצם השלב ביניים, יש לנו גם שיעור שעשינו יפה למאמר שלמדנו לספירת העומר, יהיה קישור בתיאור של הסרטון. אז איפה הייתי? שבעצם בספירת העומר, שאנחנו עכשיו לומדים בחודש אייר על פסח שני, אנחנו בעצם גם כל יום עושים איזושהי עבודה עצמית על המידות. העבודה של חודש אייר זה לעבוד על המידות. בדיוק. מה שנדרש מאיתנו, בתור יהודים. זה התארות על זה נתתה, מה שנקרא. בדיוק, לעבוד מלמד מצידנו. בעצם הרי באמצע השאלה, ומה מוכיח את זה שלכן, הגאולה דחודש ניסן הייתה בכבודו ובעצמו, הזכרנו קודם, שרק הקדוש ברוך הוא, אף מלאך לא יכול לעשות את זה. למה? כי זה דבר שלא לא, לא רק לא בערכנו, גם לא בערך מלאכים ודרגות וספירות מאוד גבוהות. בפסח הקדוש ברוך הוא בעצמו. כן, אז לכאורה זה דרגה ביותר. וחודש יער, מה זה חודש יער? נקרא בשם זיו. כן, מה זה זיו? זה הערה ולא עצמות. זה רק הערה מהעצם. כן, אין לך את מה שנקרא את הפלא. זיו כמו זיו השמש, שיש את השמש עצמה ויש את הזיו של השמש. בתנך, כשמסופר על בניית בית ראשון, אז התורה קורא, המתנך קורא לחודש אייר, חודש זיו. או. שאז חנכו את... אז התחילו לבנות. התחילו לבנות, התחילו כאילו, והם גיבור. אז הרבי אומר, למה זה נקרא זיו? אז יש פירוש שבו נולדו, ככה גמרא, מסכת ראש השנה אומרת, שבו נולדו זיוותני עולם. על זיוותני עולם. זה מסביר מיד, הם האבות, שזהו גם כן, לפני הסבר, למה הם נקראים זיוותני עולם? האבות, כאילו אברהם, יצחק, יעקב, ורחל. אברהם, יצחק, יעקב, עוד שניהם יסביר, גם כן יער, נקרא זה כבר, שזהו גם כן מה שיער, ראשי תיבות, אברהם, יצחק, יעקב, רחל, שהמצוות שלהם ריחות היו. זאת אומרת, האבות נקראו זיוותני עולם. למה הם נקראו זיוותני עולם? מלשון זיו. נותנים זיו לעולם. כן, ריבור שנראו הקצוות של העולם, מחזיקים את העולם. כן, עומדים בה, זה עזר לעולם. זה הבסיס. דרך יסודות, זה לא כמו שהיית יסודות, אבל בכל אופן, אבל הרבי אומר משהו מעניין, עוד שרואים, יר זה ראשי תיבות, יר זה עם שני יהודים, א', י', י', ר', אברהם, יצחק, יעקב ורחל. שמובא בחסידות, שיש הרי מרכבה עליונה, יש מה שנקרא, קוראים את זה בשבועות, בהפטרה שיחזקאל, ראה את המרכבה העליונה, במילה אחת זה דרגות מאוד נעלות ברוחניות, גילויים נעלים למעלה, הערות, זיו, מה שנקרא, שמתגלים, זאת אומרת, בגן עדן מקבלים גילויים וכולו וכולו, אז מסופר שמי היו ארבעת רגלי המרכבה, מה שנקרא, שמחזיקים את הקדושה למעלה, אברהם, יצחק, יעקב ורחל, שם יש כמה, אז כן, לא ניכנס לך לעומק של העניין של המרכבה, אפשר לעשות את זה שיעור בפני עצמו, אבל בכל אופן מובא שבפועל מי שהיה כיום, מה שנקרא, שייך אלינו, שהוא שם מובא עוד דרגות,
זה אברהם יצחק יעקב ורחל. אגב, למה רחל? בבתניה. שמכל האימהות, רחל כתוב, היא כללות הנשמות. היא ממשיכה כללות, חיות לכנסת ישראל. לא בחינם, היא גם נקברה בהם הדרך, והיא מתפללת, מבקה לבנה, זה קשור גם לגאולה, לפסח שני. היא זאת שכתוב שהבנים עוברים ומתפללת עליהם, והשם מבטיח לה, שם הבנים לגבולם. כל אופן, אז היא אחת, מה שנקרא, אם יש לנו הרבה אבות, שלוש אמות וארבע אמות, מהאמות היא הראשית, ולא בחינם היא נבחרה להיות הרביעית, ברגל הרביעית, כמו שכיסא עומד דווקא עם ארבע רגליים. שלוש זה רופף, צריך את הרגל הרביעית, אז היא, אז האבות, ובעצם גם האמות, רחל, אז הם שייכים לחודש אייר, אבל מה יוצאים, כן? לסיכום, מה השאלה פה בעצם? לכאורה, האבות, כמה שיהיה, כתוב, מריחות היו, ריח עם כל המעלות שלו, זה משהו רוחני, זה לא משהו, מה שנקרא, זה לא משהו גשוי. כן, שיעקב אבינו הניח תפילים, הוא גם הניח תפילים, אבל אחרי זה הוא זרק את התפילים. זה לא היה תפילים. חס ושלום, הוא לא זרק. זה לא היה תפילים. הוא לא הניח תפילים בתרגש. עוד לא היה תפילים. שאתה חושב. הרצון שלו, זה היה קיום המצוות שלו. יש מצוות. הוא עשה כוונות. מקלות. אז כשהוא עשה את המקלות, זה נראה, כשאתה שם מקל, אתה רואה שחור לבן, אז הוא נזכר על התפילין. הוא המשיך את ההמשכות של התפילין במקלות. אבל זה לא שהוא הניח מקלות. אבל לא הצליח להכניס קדושה לעולם. כן, אני אגיד שכרה. זה נקרא ריחות. ריח לא נשאר. בדיוק. הוא נשאר, כן, והוא גם כן מה שנקרא לא תופס, אי אפשר לתפוס ריח. אבל הרעיון הוא בעצם שעבוד, זה מה שתכוונת להגיד, לא יכלו להכניס קדושה, זאת אומרת, גם אם היה חבר, הוא רושם משהו על ספר, הקדושה לא חדרה לעולם. הלך לחדור, אותה מקלות שהמשיך מהם את המשכות, לא חדרה בהם קדושה, הוא יכל לזרוק אותם, אותה מקלות, כן? ולכן זה רק זה. אז אני אומר, אז אם כן, שאלת השאלה, אז חודש ניסן לכאורה הרבה יותר נעלה, יא, זה רק העבוד, זה רק זי והרה, הריחות, ניסן לעומת זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. נכון. אז מה אם כן המעלה של חודש היא לכאורה הרבה יותר נמוך? עונה הרבי מכל מקום, בנוגע לעבודת האדם, הגילוי הבא מלמעלה אינו פועל התהפכה, מה זה התהפכה? הפיכה... זה לא משפיע עליך. בנפש הבאמית, בדיוק. לא, אני חושב ש... מלמעלה זה לא מופך. זה לא משפיע עליך. זה כמו שבן אדם נכנס ביום כיפור לבית כנסת. אז אם הוא בא כל יום לבית כנסת... לא, הוא כן משקיע, הוא אומר. רגע, זה נפשיר רושם. אבל בן אדם נכנס, בן אדם שהולך לבית כנסת רק ביום כיפור, יום אחרי יום כיפור הוא שכח מזה. אם אתה בא לבית כנסת כל יום... אז תפילה של יום כיפור, זה נשאר אצלך. זה מה שצבי רוצה להמשיך פה, שהרבי אומר שהעבודה היא רק התקפיה. מה זה התקפיה? מה שאמר, זה משהו שעושה רושם לרגע, זה לא פועל בפנימיות. מה ההבדל בין התקפיה להתהפכה בחסידות? התקפיה זה בארמית, זה כפייה, התהפכה זה להפוך. יש עכשיו אדם... אז מה שאומר פה, בהתקפיה זה כאילו, אני הופך את הנפש הבאמית לנפש שלו. התקפיה אתה לא הפכת, רק שנייה, כלומר, יום כיפור. לא, אני מדבר על התהפכה. כמו דוד המלך, שהוא הפך את הנפש הבאמית שלו לנפש אלוקית. הוא הסיר אותה לגמרי, כן. אבל כמו שאנחנו עושים, שאנחנו לוקחים את הנפש הבאמית שלנו, וצריכים להפוך אותה, משכין אחרי כן ערוצה, של איזה גיבור הכובש את יצרו. אתה לא הורג אותו, אתה לא מבטל אותו, אתה הופך אותו להיות משרת שלך. אז זה התהפך, לא התקפיה. זה התהפך. לא? אתה הופך, אתה הופך. היצר הרע... הופך להיות יצר טוב. הוא לא הופך להיות יצר טוב, הוא נשאר יצר. זה היפוך, אז איפה היפוך? אבל הוא משרת אותך בשביל הדבר הנכון. מה זה רע? מה זה רע? ההפך הטוב. מה זה רע? רע זה שאתה מסתכל על הרגע. טוב שאתה מסתכל על מה יצא לך בעתיד, מה יצא לך מזה. זה בעצם, כשככה אנחנו מסתכלים על טוב ורע. אז כשאני לוקח את הרגע והופך אותו לעתיד, אז אני חי איתו. הוא נשאר לכל הזמן. אם אני חי רק את הרגע, אז הרגע מת. בחרת אין לך, רק את הזמן. אז אם אני לוקח את הזמן שלי, את היצר הרע שלי, והופך אותו, שהוא הופך להיות נצחי, הפכתי אותו. בוא ניתן אולי דוגמה מוחשית, מה שנקרא לבן אדם פרקטית, אדם שלקח והגיע לו, יש לו יצר רע, שהוא ממש, יש לו חשק לאכול, נגיד בשר, הוא מאוד אוהב בשר, מה יכול לעשות? הוא רוצה בשר אפילו לא קשר, שמישהו, מה הוא זה? הוא קופט עצרה, אני לא אוכל את זה, אני לא אוכל את זה, זה כפייה. אבל מה? הוא לא באמת עבד לשינה. יש אחד איתך, מה הוא יעשה? הוא מאוד רוצה לאכול בשר, ילך בשולחן שבת, או יעשה איזשהו מה שנקרא, שיעור תורה רציני, ויביא בשרים, ואז הבשר, הרצון הזה שהיה לו, זה לא כל כך נכון, דוגמה טובה להתקפה, כי זה לא משהו לא טוב.
אבל אפילו, בוא נגיד, היצר הרע, אפשר לרתום אותה לקדושה. יש קליפת נוגה, מה שנקרא, זה דבר שהוא, לא כל רצון של היצר הרע הוא, אצל יהודי המעלה, שהיצר הרע שייך לרתום אותה לקדושה. המדרש הרי אומר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את יצר רע, והסתכל על האדם עם יצר רע לבד, וסליחה, עם יצר טוב לבד, אחרי זה הסתכל עם יצר רע. אז כשהוא הסתכל על אדם עם יצר טוב, אמר, וירא אלוקים כי טוב. כשהוא הסתכל על אדם עם יצר רע, אמר, כי טוב מאוד. זה מדרש רבה על בראשית, של המדרש, וכי תגיד, אם יצר הטוב זה טוב, ואם יצר רע זה טוב מאוד, אז הוא מסביר. שבאמת, אם אתה תחיה בלי יצר הרע, מה זה יצר הרע? יצר הרע זה אכפת, זה אגואיזם. ההפך מאגואיזם זה אפתיה. אם אתה תהיה אפתי, לא תקבול לבית כנסת גם. אז אם אתה לוקח את האכפתיות הזאת, האגואיזם הזה, לרצון השם, ודאי, אז הפכת אותו. או, הבנתי. לרתום לקדושה, כן. אז הבנו מה זה איתקפיה, ואיתקפיה, ברוך השם, והבנו מה זה... איתפחה. והתערות עד אל אלה, והתערות עד אל למטה, ויש לנו עוד דברים להבין פה. יפה מאוד. חברים יקרים, אתם לא לשכוח, ללחוץ לייק, לשתף, ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול. הרב ממשיך, אז מה יוצא גן? מה התשובה? אז מה המעלה של חודש אייר? פסח שני בעצם. שמה בשונה מחודש ניסן, שמה, כמו שהזכרנו, שלכן יציאת מצרים הייתה בדרך בריחה, הרב מציע פה לתניה, פרק למד א', שם הוא מוסבר למה היו צריכים לברוח, כי הרע היה בתוקפו, מתרון לך. אבל יש הרגע נוסף, כבר לא יכולים להיגאל, כך כתוב. עוד פעם, כי ברח העם, כתוב אצל, ביציאת מצרים, כי ברח העם. עם ישראל ברחו, לא שהם מעשו במצרים, להפך, הם רצו לחזור לשם. המצרים נשאר איתם. הם פשוט הגיעו ל-49 שערי תאומה, או שזה סיפור אחר? דיון בפני עצמו, לא ניכנס, אבל הרעיון בעצם שהם היו צריכים לברוח משם. אז בשונה מזה, מה שאין כי הם מצל עבודות האדם, נעשה איתה פחה. זאת אומרת, הרבי אומר, במילים פשוטות, מה המעלה? אולי מצד הגילוי, הקדוש ברוך הוא מתגלה, אז הרבה יותר מעלה חודש ניסן. מצד העבודה של היהודי, מה שנקרא מצידנו, בתכלס... מה זה משפיע עליי? מה זה עושה לי? אז דווקא חודש אייר הוא הנעלה. כן. כי זה היה חודש בו אני מזכך את עצמי, ואני אומר כל יום עם המידות שלי, עוד מידה ועוד מידה בפרטיות, לברר ולהזדכך ולהיות שייך לקידושה. מרגיש שייכות לעניין. הבנתי. אז בעצם זה שאני עובד, שעבדתי את חודש... התאמצתי. התאמצתי ועבדתי, חודש ניסן לא התאמצתי, פשוט ברחתי. אז פשוט יצאתי ממצרים, לא מהעבודה שלי, ופה אני עובד כל יום בספירת העומר, עובד על המידות שלי, ועובד על עוד מידה, ועוד עוד עוד מידה, אז אני יכול להגיע להתאפחה. כן. יכול לעבוד על הנפש הבהמית שלי, שתהיה נפש אלוקית. אלוקית. לתומה לנפש אלוקית. ולכן, הרב מסיים פה את השיחה, בעצם אנחנו נבין למה מותר גם חמץ וגם מצה. את המאמר. את המאמר, כן. ולכן בפסח ראשון ניסן, שזה הגילוי מלמעלה, חמץ אסור בבעל יראה, הוא בא למצא, לא רק שאסור שיהיה אצלך, אסור אפילו לראות. ככה התחלנו את השיעור בעצם בשאלה, למה בפסח שני אפשר לאכול חמץ, אסור לאכול חמץ. בפסח ראשון מוכרים אותו לגוי, שלא יהיה מצוי ולא יראו אותו כלום. למה? כי מאחר שמידותיו אינה מבוררות, כן, עדיין לא מזוכח, עדיין צריך להיזהר ביותר מהרע. בפסח. כן, והרב מביא דוגמת הבעל תשובה, שצריך לומר, אי אפשי, כתוב, כן, שבעיקרון, יהודי צריך לומר, אפשי, אני הייתי ממש רוצה, כן, אדם רואה אחיו הזה, איזה אוכל, מאכל או כשר, אבל הוא אומר, הייתי רוצה לאכול אותו. וואו, אבל מה, אפשי, זה אומר רצוני, מה אעשה, שבינו שבשמיים גזר, שאני לא יכול לאכול את זה, ואז כאילו, בזה היהודי כאילו מראה, שהוא לא עושה רק תשובה, כי מה שאני, זה לא כי... הוא עושה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לא כי אין לו משיכה, אני ממשך, אני רוצה. כתוב, אז במובא בחסידות, רואים את זה גם בליקוטי תורה, שגם של בעל התניה, שהוא אומר שם, שבעל תשובה, מוסבר שם, למה? כתוב, חזל הורים, אסור לו להגיד. הוא צריך להגיד, אי אפשר, אני לא רוצה את זה. למה? בעל תשובה הוא מועד למשל לפורענות, כמו שנקרא, הוא הגיע משם, הוא הכיר את זה. אז אם אלו יגיד, אפשי, הוא בטעות, אופס, ואני רוצה את זה, אז הוא בטעות יגרר לזה. אז אל תתקרב. תגיד, אי אפשר, לא רוצה, ולא מתקרב לזה. אז זה חודש ניסן, עם ישראל בשיא הרע, כמו שאמרתי, צריך לברוח. בשיא הרע, הם עדיין לא מוכנים, עוד לא זה ייקחו את עצמם, מסוכן.
אל תתקרב לחמץ. חמץ אגב, למה כאשר חמץ זה מראה על הגאווה, על הישות. דיברנו על זה בשיעור לפסח, כן, חמץ זה עם הרבה אוויר, תופח, זה מראה על הפך האגואיזם, הפך הבירור של המידות. אז זה חודש ניסן. שאין כן בפסח שני, יר, אבות, כן, מה זה אמרנו, יר זה האבות, שעליהם נאמר, הן, הן המרכבה, מה זה מרכבה? הזכרנו רגלי המרכבה, מרכבה זה גם כמו שהרכב בטל לגמרי לנהג, כן? רכב אולי זה קצת לא אותו דבר, סוס יכול... לעגלון. כן, סוס, מה טובה זה עגלה. עגלה לא יכולה לזוז לבד, אין לה, היא לא יכולה לבד בלמים, לא יכולה... היא זזה מה שאם לא, לא תזיז, העגלון לא יזוז, לא תזוז. אז הם היו בטלים להשם, רק את רצונו הם עשו, חיינו נקיים מרכבה להשם. אז מה זה חודש יער? הוא דוגמת הצדיק, שצריך לומר רפשי, כן, לא מפחד מהרעין, יש לי פה חמץ ואני לא מפחד ממנו. ואני יכול לברר גם אותו ולהפוך אותו לקדושה, כמו שאמרנו. אני יכול לקחת את הגאווה ולהפוך אותו לגאוות יחידה. בגאון יעקב, שמגיע גוי ומתחיל ללגלג, לא סופר אותו בכלל. עד רבה, הוא מקרב גם אותו, נותן לו, רבה מה, מזמן אותו שבע מצוות בני נוח. גם אתה יכול להתקרב להשם, יש לך את השבע מצוות שהשם נתן גם לגויים. ואף, מסיים הרבי את המאמר, שפסח שני הוא באמצע ימי הספירה. לכאורה, לא תסיים לצפירת עומר, אנחנו כבר קפצנו כבר לשבועות. וגם לסיום, נכון. אנחנו בשיא עדיין, באמצע לברר, אז מה, חמץ פתאום אנחנו כבר מושלמים. הרי באמת נשארו בו עדיין מידות שצריך לבררם, מכל מקום, באותן מהמידות שכבר בירר אותן, הוא בחינת צדיק. במקומות שאותן הוא הצליח לברר, הוא כבר הגיע לצדיק. לכן, את מה שנקרא במקום הזה, אז יש כבר שייכות לחמץ. אתה עונה עדיין מצא, אתה עדיין מזכיר את העניין, לא נגמר פסח, אבל שוב, אתה לא מפחד מהרע אדרבה, אתה רותם אותו לקדושה. ובעצם, אם לחיים, אם הרגילו אותנו תמיד לברוח מהרע וראינו משהו לא טוב, הרב אומר, אדרבה, משהו לא טוב, גם הוא שייך לקדושה, תרתום אותו לקדושה. באמת שהיא כבר הזכרנו פה צדיק, הרב באמת אומר, ובאותן פרשיות הסמוכות עכשיו לזמן שלנו ללג בעומר ולפסח שני, פרשת אמור, זה הקדוש, אחרי הקדושים, אמור, אז הרב אומר בשיחה של אמור, מיטב שילון א', 91, אז הרבי מדבר, בו שיחה מאוד מאוד מיוחדת, שאני מדבר על צדיק. כתוב בתניה, הרי כמו שהזכרנו פה, קראת פה דוד המלך, אוי. אז הרבי מסביר בשיחה של תשעים א', 91, זה נקרא דבר מלכות. שיחות מה שנקרא, שהרבי אומר לנו, השיחות האחרונות שמענו מהרבי, שהרבי הכין אותנו, שהנה משיח מגיע, עכשיו הגאולה מגיעה, אז הרבי אמר שם, בתניה מוסבר שלא כל יהודי יכול להיות צדיק. מה הזכרת קודם? דוד המלך, הוא היה מה שנקרא משהו מיוחד. וליבי חלל וקרים, אין לו יצר רע. זה לא שהיה לו רע, והוא רתם אותו לקדושה, מה שאנחנו עושים נונסטופ כל היום. הוא הצליח לגמרי להגיע למצב שאין לו רע, שזה בעצם מה שיקרה בגאולה. אז הרבי מלך המשיח אומר, היות שאנחנו נמצאים לכם כל כך קרוב לגאולה, שהרבי מתבטא שהנה, הנה משיח בא. כל רגע, עכשיו הרבי אומר, דורנו דור הגאולה, ועכשיו. והרבי אומר לנו, זה ודאי, כנבואה, זה לא איזה משהו ככה, תפילה, משאלה, בקשה, זה משהו שצריך לקרות, הרבי מבטיח אותו. זה לא יכול לחזור ריקם. אז הרבי אומר לנו, היום כהכנה לזה, כל יהודי יכול להגיע לדרגות הכי גבוהות, ואפילו להיות צדיק. זה דבר שלא ברכן, אנחנו אפילו נלמד התניה, בינוני, שזה אומר להתגבר על הרע, לרתום אותו, זה כבר קשה, זה כבר, אבל הרבי אומר כן. תלמדו את התניה, חברים, יש לנו פודקאסט מאוד יפה, שנקרא... תניה גדולה, בקטנה. אחלה פודקאסט, תחפשו את זה, תמצאו, לראות אפילו מהאמצע. אז הרבי אומר, עם כל התניה מוסבר ש... בינוני, ספר של בינונים זה הטופ, זה לפני הגאולה יש כוחות, מה שנקרא, ברגעים האחרונים של הגלות, אז המלך מבזבז את האוצרות הכי גבוהים, אז כל יהודי יכול להיות אפילו צדיק, כמו שהזכרנו פה, אז יער זה הרבי אומר כאן, זה יער של צדיק, ניסן זה בעלי תשובה, יש הסברים אחרים בחסידות, לא ניכנס לך לכל ההסברים, אבל באופן כללי פה מודבר, שדווקא יער זה כבר, במקום מסוים הוא כבר צדיק, אז הרבי אומר, בדורנו זה קשור גם כן, ל"ג בעומר, לשלמות, בכל אופן, אז הרבי אומר, כל יהודי יכול להגיע לדרגת תהי צדיק. אז מה שנקרא, יש לנו הרבה מה להתקדם, והעיקר, משהו פרקטי, מה שנקרא, אנחנו קופצים לדרגות הגבוהות, פשוט בדרגה מסוים, במקום מסוים תהיה צדיק, במקום מסוים תהיה מושלם. כמה שניות ביום? כן. כמה דקות ביום? צדיק לכמה דקות, מה שנקרא, ואם כבר מדברים על גאולה, אז אי אפשר בלי לסיים את השיעור. פסח שני, למה אני גרה? הרבי מדבר גם כן, אז ב-91 בתשנ"א, בפסח שני, הרבי אמר שיחה מיוחדת, והרבי ממש זעק. שכל היש פסח שני זה למה נגרה שעם ישראל לא היו מוכנים לעבור, היו כמה יהודים שלא הסכמו, לא מוכנים לא להקריב קורבן פסח. רב אומר, אנחנו עם ישראל, כל רגע בגלות זה קורבן שעם ישראל מכיר לקדוש ברוך הוא. הרב אומר, אי אפשר לעבור רגע בלי לטבוע מהקדוש ברוך הוא,
אנחנו רוצים להקריב קורבן פסח, בלשון שלהם, זה למה ניגרע? כבר יותר מ-1900, עם ישראל מקריב קורבן, שאין קורבן למעלה עמנו. הרי אמר, אפילו אם השמש לא נחת רוח, עם ישראל עושה בגלות, מבטרים על כל המעלות, כל העניינים. הרי אמר, אנחנו רוצים להקריב קורבן פסח, בדיוק, בפועל, בבית המקדש. לא בדיבורים. ורב שרגע, יש לך משהו להוסיף? שנזכה לזה, שנזכה בפסח שני להיות בירושלים עיר הקודש, בבית המקדש, עם הרבי ביחד, עם כהן גדול, עם משה רבינו, עם הרבי. אמן. כל אהבות הקדושים. אמן לחיל אמר. תודה רבה שצפיתם. לא לשכוח לחוץ לייק, לשתף. אם יש לכם שאלות, יוסף יענה לכם. בשורות טובות. משיח נאו. משיח נאו.